זה, כן? כן. יאללה. בטח. יאללה, גורי, מושלם. נפתח לי את האבון פה. כן? כן, אתה רוצה שניתן כזה, כמו שאתם... מה, עושים דיווחים וכאלה? כן. אני יודע שאת כאילו מאזינה כבדה. אני כל היום איתכם. כן? כן. שמה, אצלנו כדי שיהיה בבית כל בלוס הזמן- אנג'לס זה כמו לגור בישראל. כן. התוכנית בוקר מכיר שלי את זה יונית הנוהל. לוי. כן. אני קמה עם חדשות, אני הולכת לישון עם נברסקין, ואני מקשיבה לכם בכל מהלך היום. טוב, בסדר, אז בוא נראה. יאללה. יש לך את המובס. בבקשה. אוקיי, כביש מספר 6 לדרום, עמוס מניצני עוז עד מחלף חורשים. בהמשך עומס תנועה גם מקריית גת לכיוון בית קמה, בגלל תאונה, סעו בזהירות. גאה לצפון עמוס מגן רווה עד גבעת שמואל. להמשיך? כן, בבקשה, תודה. איילון צפון, עמוס מחולון עד השלום. כביש ירושלים תל אביב עמוס